ברפנל. רגוביץ' נכנס פנימה, קובי גנון מכשיל אותו, ויהיה לנו כדור עושין לזכות פתח תקווה אחרי 11 דקות וחצי. אתי קורנפיין עצר בשש השנים האחרונות 5 פנדלים באצטדיון הזה. האם הוא יעשה את זה גם היום? ברפנל, שער! 1-0 להפועל פתח תקווה, 12 דקות וחצי של משחק, הפנדל של אברבנאל, שער שלישי של העונה, קורנפיין, הפעם לא יכול היה להושיע.